שמי מתן אלמן, אני בן 20 מקיבוץ העוגן, וב-20 בנובמבר אני עומד לסרב מטעמי מצפון. בכיתה ט' נחשפתי לחומרים על הכיבוש, וזה עלה לי לשאלה, מה בעצם אנחנו עושים שם, מה זה עושה לחברה שלנו, ואיך זה משפיע עליי. לאחר שחקרתי את הנושא, שקראתי ספרים, מאמרים, קראתי עדויות של חיילים, ועשיתי סיורים בשטחים, הגעתי למסקנה שהמערכת הישראלית מדכאת פלסטינים וישראלים כאחד. ברגע שקיבלתי את הצו הראשון, הבנתי שאני לא הולך להיות בצבא. אמרתי את זה גם להורים שלי. בהתחלה קיבלו את זה נורא קשה, אבל אחר כך הם הבינו אותי והתחילו יותר לתמוך בי. בהתחלה באמת הייתי לבד והרגשתי שרק אני עם הדעות האלה ואף אחד לא חושב על זה. דרך הטלוויזיה החברתית ראיתי עוד סרטונים של סרבנים, נחשפתי לנושא הזה. משם גם הגעתי למחשבה בכלל על סירוב. ולאט לאט נכנסתי לארגון מסרבות וראיתי בעת שיש עוד הרבה סרבנים, הרבה אנשים שחושבים כמוני ושאנחנו קהילה שהולכת וגדלה. וזה נותן חיזוק מאוד משמעותי להחלטה. אני יודע שבעצם זה שאני מסרב, אני מפר חוק. אבל מול כל חוק יש מוסר, יש מצפון ויש גבול. היו הרבה עוולות חברתיות בעבר ש... בעצם בעוולות האלה, הן היו חוקיות. השואה באירופה, האפרטהייד בדרום אפריקה, העבדות בארצות הברית, כל אלו היו עוולות שהיו חוקיות. חוק המחייב התגייסות לצבא, שמדכא עם שלם שפוגע בו, אינו חוק מוסרי ואני לא מרגיש חובת ציות אליו. אני לא אומר שלא צריך צבא, אני אומר שהצבא צריך להיות נטו למטרות הגנה. הגנה לאנשים שלא יהרגו. צבא שכובש עם שלם, זה לא דבר הגנתי. כיבוש הוא לא הגנה. נכון, יש אנשים שהם בצבא והם לא מסכימים עם המדיניות של הכיבוש, אבל עדיין הם תורמים לה והם חלק מזה. כחלק מתנועת נוער שהייתי בה ובשנת שירות שעשיתי, הוצע לי להיות בעצם בנחל, שזה להיות בגדוד 50 בשטחים. בטענות של אני יותר טוב, יותר מוסרי מאנשים שנמצאים שם בשטחים, ושאני אעשה את הכיבוש כדבר מוסרי יותר וטוב יותר. אני לא אדם טוב יותר ואני לא מוסרי יותר מאף אחד. אני חושב שהסיטואציה בה נמצא החייל בשטחים היא סיטואציה לא הגיונית ומלחיצה, שבה הוא לא יכול ללכת לפי מצפונו, אלא רק לפי הוראות ופקודות. גם האדם הכי מוסרי בעולם לא יהפוך את הכיבוש לדבר מוסרי. אין הצדקה לשליטה בעם, אין כיבוש מוסרי. דיברתי עם סרבנים וסרבניות עבר על איך זה להיות בכלא, ואני מנסה להתרגל למחשבה הזאת, ואיך חיים שם בעצם. זה עדיין סיטואציה מפחידה ומלחיצה, אבל אני מאמין שזה שאני הולך עם הערכים שלי, בעצם דבר שמאוד מחזק אותי וישמור עליי שם.